איפה האוטובוס? אנחנו פה כבר חצי שעה. דולף לך שם הכל. דולף לך. למה קייתי כל כך הרבה גלידות? היה 1+1. זה מספר איזוגיש. בגוגל בכלל לא כתוב את התחנה הזאת. אתה יודע מה בטח קרה? מה? בטח מועצת העיר, ביטלה את התחנה הזאת, לא תלכו להודיע לאף אחד. למה שהודיעו? אתה יודע כמה כסף מרוויח חבר מועצה? כמה? אתה לא יודע? לא. איך אתה לא יודע? לא יודע. איך אתה לא יודע? לא יודע. איך אתה לא יודע? אני לא יודע. איך אתה לא יודע? אוי, לא, אל תעשה את הכל. ברוך הבא, איך אתה לא יודע? השעשועון בו אנחנו בודקים, איך אתה לא יודע? אז עכשיו זה קורה? גלעד, כמה מרוויח חבר מועצה בעירייה ממוצעת? 22,000 שקל. אז תכפיל את זה באין סוף ולך לעזאזל, כי התשובה היא 0 שקלים. חברי מועצות מקומיות שאמורים לעבוד קשה, לא מרוויחים בכלל שכר על העבודה הקשה שהם עושים, ואפילו לא מקבלים החזרי הוצאות על כל הישיבות הליליות שלהם. לא משלמים להם, אבל הם אנשים עובדים. וזה בטח גורם להם להרגיש איך, מה? מתוסכלים, תרודים, מועדים לשחיתות. וחסרי מוטיבציה. גלעד, בתוך כל המדינות האלה, בכלל מן היית אומר שמשלמים לחברי מועצה? נכון מאוד, בכולן. ב-36 מתוכן אפילו נמצא שמקבלים כל מיני סוגים של תגמולים והחזרים. אני לא ידעתי. איך אתה לא יודע? הסיבוב המהיר. גלעד, איך קוראים למשהו שאדם עושה מבלי לקבל עליו כסף? תחביב. יפה. ואם אנחנו רוצים שנציגי הציבור שלנו יתייחסו למנדט שהם מקבלים מהציבור כאל תחביב? אני מניח שלא. אתה מניח? אני, לא, סופי. יפה מאוד, שאלה הבאה. מי יכול להרשות לעצמו עבודה ללא משכורת? אני מבין מה שאתה אומר. בגלל שאין שכר לחברי מועצות, אז אנשים עם מעמדות נמוכים לא יכולים להרשות לעצמם לקחת חלק במוסדות השלטון. וכך למעשה נשארים לנצח נתונים בידיהם של אליטה ששולטת בחייהם. התשובה, גלעד, היא א', אנשים עשירים, ו... אני לא יודע לתאר לך עד כמה מצער אותי שאתה בבירור לא מבין את זה. מה שכן, סגני ראשי רשויות מקומיות יכולים לקבל שכר על פי חוק. ומי הבן אדם שקובע מי מחברי המועצה יהפוך להיות סגן ראש רשות מקומית? אפיפיור. רגע לתשובות. א', הנשיא, ב', האפיפיור, ג', ראש הרשות המקומית, או ד', הספרה 5. ב', האפיפיור. יפה מאוד, לא, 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 ראש הרשות המקומית. כך שחברי המועצה בעצם די תלויים בו. השאלה האחרונה שלנו להיום היא, מה עושים עם זה, גלעד? משלמים להם משכורת. איזה פתרון מציעים לנו החוקרים אריאל פינקלשטיין ואביטל פרידמן מהמכון הישראלי לדמוקרטיה? אני צריך לתת להם כסף. לאחר שנים של מחקר בנושא. אדם בא, נתן עבודה. האם א', לשלם להם משכורת? או ב'? א', א', לשלם להם משכורת. חבל מאוד, התשובה הייתה ב'. איך ב'? פחות או יותר לשלם להם משכורת. הם מפרטים, זה לא לשלם להם משכורת. יש... בחלק מהמקרים זה יחזר הוצאות, זה... הם מפרטים, תקרא על זה, זה דוח מעניין. תודה שצפיתם!